אין לכם מושג. אין משהו שלא מחזיר בתשובה. אין. אתה הולך לפעמים ברחוב? אתה הולך לפעמים ברחוב? אז אני הולך ברחוב לפעמים יש רוח, אז הזקן שלי נהיה שתי זקנים. אתם יודעים, פתאום הוא עושה ככה. אתם יודעים, אחד עובר ברחוב, הוא רואה את הזקן שלי, עושה לו, וואה עליך, וואה עליך, אתה שם. לראות יהודי, ירא שמיים, לראות יהודי בחזות יהודית, זה כבר עושה למישהו משהו בבטן. זה מפריע לו. למה אתם חושבים שהחילונים מתעצבנים לראות את החרדים? הוא מזכיר להם שיש אלוקים. בואי נה, שאני שוכח אותו, אתה מזכיר לי אותו, די. תלכו מפה. לא יעזור לך. תראה דוסים, פתאום הציצית שלו עפה, עושה לך... אין מה לעשות. פתאום הכובע שלו עפה על הפנים. רוח נכנס לכובע תוך הפנים שלו, הכובע. הלו! זה ירדוף אותך. זה ירדוף אותך. פעם היה אחד מגדולי האדמו"רים, הוא היה גר בתל אביב, הוא היה מבקש מהשמה שלו כל לנסות סיבוב למטה. הולך, חוזר. אז מישהו שאל אותו, הולך עם המשניות שלו ולומד? מישהו שאל אותו, כבוד הרב, מה זה? למה הרב עושה סיבוב? אומר, אני אגיד לך, היום תל אביב, היום. אני מדבר על תל אביב של פעם. היום תל אביב זה השם ירחם. אנשים איך הולכים, השם יצילם. אז, שהיו הולכים גרביונים על הפנים עוד. הוא אומר, אני הולך בתל אביב כדי שילדים צעירים וצעירות, בנים ובנות, מבוגרים ובוגרות, יראו פנים של אדם שלומד תורה, תלמיד חכם. הולך ברחוב, לא ישכחו וזה תן להם יראת שמיים. אני אזכיר להם שיש דבר כזה, יש אלוקים. כשאני עובר ברחוב, הוא אומר להם, אנשים מסתכלים, הרב, הרב, מזכיר להם את הקדוש ברוך הוא.